בוקר טוב, שומע. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. שנה טובה. ביום הראשון בתפקיד מנהל בית הספר, ג'לה לוחץ ביד מלאה תקווה את הידיים הקטנות שמשוועות לה. תלמידה חדשה? לא, היא לא חדשה, אבל אני מבאשת להתארץ להיות חזור. בואי, אני המנהל, בואי איתי. בוקר טוב. בואי נכנס. איך קוראים לך? אני ג'לה. ברגע האנושי הזה, כשג'לאל המנהל החדש, ערבי מיפו, משכנע תלמידה מבוישת שמשפחתה ברחה מאפריקה להיכנס לטקס, הוא הרגע שמתאר את הסיפור כולו. בואי, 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 אנחנו ביחד, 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 בואי. הנה, תשבי עם הכיתה שלך, בוקר טוב. כמו נגעתי בלילה, כאילו, לבד, עשיתי סיור לראות מקול מוכן, הכיתות סדירות. זה מרגש. רשנתי כל הלילה, מה אחת. אבל לא הצלחתי לרדם. 1,000 תלמידים מכיתה א' ועד י' ב' מ-38 מדינות בביאליק רוגוזין. עכשיו אפשר לשמוח בשפת הבית אחרי שבחופשת הקיץ התחברו בבתים. לפעמים אתה עובר בית ואז כאילו אתה מתחבא שם. פשוט לא אומרים לא לצאת מהבית בכלל. הוסיפו לכל בליל התרבויות הזה מנהל חדש שבא מהמגזר הערבי לצלילי הללויה, ואין חיבור מורכב מזה שיכולה ליצור החברה הישראלית. בוקר טוב ילדים. בוקר טוב. סבח אל-נור. סבח אל-נור. איך השם? הרצל. הרצל וסבח אל-נור. איפה אתה מגיע? בסוריה. סוריה. איזה כיתה? יחד אחד. בואו, אנחנו חיים איתך. אליעזר. אליעזר, בואו. אנשים לא מבינים שאלה ישראלים לגמרי, כאילו. אליעזר והרצל. אני מפגש את הרצל ואת אליעזר, ואת שניהם עומדים לגירוש. זה נורא. מאז תחילת החופש הגדול, אני והוריי מתחבאים. עוברים מבית לבית ומעיר לעיר כדי שפקחי הגירה לא יעצרו ויכלו אותנו. אם אין לך את החיבור הזה שמגיע מתוכך, מהלב, יהיה קשה להתחבר בעצם לאוכלוסייה שהיא מאוד שונה ממך. אני אלחם למענם בכל הכוחות שיש לי, ואני יודע ללחם מצוין. יש פה כאלה שאומרים שלא חסרות לנו אוכלוסיות חלשות. בואו קודם נטפל בהם לפני הזרים. נו, גם לאלה מענה וגם לאלה. לא על חשבון. לא על חשבון, אלא גם וגם. אחד אחד על השני. זה מה ש... זאת הזעקה, ותראה כמה אנשים יש פה. כמה יפה. תראו להם שאני אראה אותם. בהזדהות המלאה של ג'לאל עם התלמידים החדשים שלו, התחילה הכי רחוק שאפשר לדמיין מהמקום שהוא נמצא בו כעת. ניהלתי מרכז יום לנפגעי סמים ביפו. עסקתי בתחום של אלימות במשפחה, הקבוצות של אנשים מוכות ערביות ויהודיות, גברים מכים. ואז כשהיה עובד סוציאלי, פונים אליו באחד הימים ומציעים שיענה לאתגר. לנהל מסגרת לתלמידי תיכון ביפו, שאף מערכת חינוכית לא הצליחה איתם. הכי פשוט בעולם להגיד לילד אני אוהב אותך. כשאתה אומר לילד עם חסכים, גם רגשיים, שאתה אוהב אותו, זה מבלבל אותו בהתחלה. אני זוכר שהילדים האלה ב-10 בבוקר היו מטפסים על הגדר, והייתי צריך להוריד אותם. ממש, להוריד אותם פיזית, כי זה מבחינתם 10 בבוקר זה מספיק. אני למדתי שהילדים האלה רעבים, לאוכל לפעמים. והיינו צריכים להכין אוכל, ולא הייתי מאפשר שהם יוכלו לבד, הייתי צריך להיות איתם ולאכול איתם, כדי שירגישו שאני אחד מהם. אבל באמת, אני חושב שמה שהצליח לחבר אותי, שאני באמת אהבתי אותם. ג'יפ 60, ג'יפ 70, אשתי אדור, אפשר לחדש וגם על מורל, מי מג'רב על מורל. כשאתם מדבר איתם על בגרות, היו חושבים שאני הזוי, על מה אתה מדבר. אבל אני אמנתי שצריך לתת להם תעודת בגרות, מקצועית. ובמיוחד, סדר. כל אסבוע עד 8 מרעסה קר אלבב. עשן תדאר יקון עינקום ועד, ואתו יתנזמו, ומה יקון יש פי משקל. בעיקר, וזה היה המוקד שלי, שאולי הייתי רוצה לראות עוד צבב של ילדים, עוד דור שני של ילדים, בבתי סוער, מאסרים ובתי גברות. כשהפירות החינוכיים של ג'לאל מבשילים, הוא נקרא לפני 14 שנים להקים את תיכון הג'יאל. תיכון ערבי ביפו שמצליח להפוך עם השנים להיות בין המובילים בגוש דן. זה דוקטור עזת אבו טלב.
הבחור שאתה רואה פה, עכשיו הוא אחד העורכי דין, יש להם משרד עורך דין מאוד טוב, אני רואה אותו פורץ דרך, לא בתוך החברה הערבית. אני שואף שיתחרו בגדולים יותר. זה יפסד לבית ספר שעוזר מבחינתי, הוא קשה, יודע לתפוס קצר, אבל כשהיינו בסדר, משחרר ומפנק. ואחד מהמגזר, שהוא יודע מה זה להיות נחות מכל השאר, הוא מגיע מהעמדה שונה מכל המנהלים האחרים. אני חושב, ובאמת, בלב שלם אני אומר, שהוא יצליח בגדול שם. היא האישה מאחורי הכל. האימא? האימא, כן. וכשג'לאל הודיע שהוא עוזב, העיר התקשתה לקבל את זה. הוא כואב לי שהוא עוזב את יפו מצד אחד, זה ממש כואב לי. אבל אם הוא בחר בזה והוא רוצה להתקדם, למה האוכלוסייה של יפו מאוד כועסים עליו. עד עכשיו כולם, למה, למה? אנשים לא מבינים שהיכולת שלי והרצון, בעיקר, לעבוד עם אוכלוסייה של הפליטים ומאגרי העבודה, יש בה לא פחות שליחות. אני אולי הראשון במובן הזה של החינוך ששובר את תקרת הזכוכית ואומר בהרבה מישורים, זה אפשרי. אל תתעכבו בגלל הערביות שלכם באותו מקום סגור. מי משחק כדורגל פה? אני. יופי. אז אנחנו נעשה תחרויות כדורגל. אנחנו נעשה טורנירים ומשחקים בבתי ספר אחרים, ואנחנו נגיע למקומות ראשונים. אתם מוכשרים ואתם יפים, וזה נגיע רחוק. אני ממש שמח שהוא כאן, ואני רוצה שעדיין יישאר. יהיה כאן כל עוד אני יכול להיות כאן. תמיד? כן. לא יעזוב? אני לא אעזוב אתכם, לא. ג'לאל מוכר ומעורך באגף החינוך של עיריית תל אביב. ועם קבלת התפקיד החדש, צצו גם השאלות הקשות של משולש הזהויות, ערבי, יהודי וילדי הזרים. ואז ג'לאל אמר, יש דבר אחד שאני חושב שיש לי איתו קושי. עם יום הזיכרון לחללי צה"ל, אני לא יודע איך אני אתמודד עם זה. והוא אמר, מה שאני מבקש לעשות זה ללכת לראות איך עושים את זה היום בביאליק רוגוזין. אני אלמד, אני אראה מה אני מסוגל. והאומץ של ערבי בישראל להגיד, אני לא יודע איך אני אתמודד עם יום הזיכרון לחללי צה"ל כערבי, כי יש גם את הנכבה הפלסטינית באותו יום. העניין של יום הזיכרון זה משהו שיש בו אובדן, משהו מאוד קשה מבחינת האנשים. הכי חשוב לי ביום הזיכרון, האמת, ללמד את הילדים, לחנך אותם מה המשמעות של אובדן. בכל המובנים, בכל המישורים ובכל העמים. בעניין שהטקס שהוקם עד היום, הם יחליטו ואני איתם. ואם ג'לאל נכנס באומץ למורכבות החברה הישראלית, הילדים שלו כבר גדלו לתוכה. תלמידים מצטיינים באליטה שיש לתל אביב האשכנזית להציע, עם כל הטוב והרע שיש בזה. אני למדתי בבית ספר שהייתי מוקף רק ביהודים, לאט לאט גם לא לי ממש חברים ערבים, אז הייתי בכלל מדבר עברית בבית ספר, וחוזר הביתה ומדבר קצת ערבית, אז מתישהו גם העברית שלי נהייתה יותר טובה מהערבית שלי. אני כאילו מסיים י' ב', ואז כל החברים שלי הולכים סביב צבא וסביב מה הם יעשו ואיזה יחידה הם מגייסים, ואין לי מושג בכלל מה הם מדברים. אבל אז, כמו שאתה אומר, פותחים את החדשות, ורואים גזענות, ורואים יחס מפלה לאוכלוסייה הערבית בארץ. כמה פילטרים אתה רוצה בתשובות שלנו? סתם. אנחנו בידיים. בכנות או בכנות יותר? סתם. קודם כל, אנחנו כאזרחים ערבים במדינה, יש לנו הרבה יותר מחסומים. זה אומר שכל הישג שאנחנו מגיעים אליו, עבדנו הרבה יותר קשה מכל אזרח אחר, לפחות אזרח פריבילג אחר. אני תמיד דורש מהם שיגיעו למקום הכי טוב ושיהיו מצטיינים. סטנדרטיזציה זה לא אצלי, והם לא פלאפל. הם משהו איכותי יותר. שוער מה לא? את בכלל לא שוער מה. בוקר טוב. בית הספר כמו המקום היחידי בחיים שלהם שהוא בטוח, כי מסביב כאוס, הם לא יודעים מה יקרה מחר, ההורים שלהם לא יודעים אם הם יעבדו מחר או לא יעבדו, יהיה כסף בבית, יהיה אוכל בבית. בית הספר, הם יודעים בוודאות שכל בוקר הם יכולים להגיע לכאן ויחכו להם פה אנשים שאוהבים אותם. ובחופשת הקיץ, כשכל הילדים מבלים בחוץ, פגשנו בבית הספר לא מעט תלמידים שמרגישים ששם בטוח מהרחוב. ספרייה של ביאליק. אף אחד להיכנס לשם. ספרייה של ביאליק לא מגיעים. זה מקום טוב להתחבא? אני חושבת שזה הבית ספר היחיד בארץ, באמת, שילדים מחכים
שיגמר החופש. ואם פתחנו ברגע של חיבור אנושי ביום הראשון ללימודים, נסיים ברגע אחר. בוקר טוב. האמת שאני מאוד מתרגש, כי המפגש עם ילדים כל כך יפים וקטנים לא היה לי אף פעם כמנהל בית ספר. אז אני עכשיו באתי לכאן כדי להגיד לכם תודה על זה שאתם נמצאים פה, ואני רוצה למחוא לכם כפיים לכולם ביחד, עם חנה. רגע שנולד בבית ספר אחד, מנהל אחד ואלף פרצופים של ילדים שיוצרים יחד פסיפס מלא צבעים, כמו מתאמץ לנצח מציאות שעוד לא למדה שבסופו של דבר מדובר רק בבני אדם.